28 שנים אחרי שהוקם הפיל הלבן הענק במרכז תל אביב, בדרום תל אביב, התחנה המרכזית החדשה עומדת להיות מפונית, ובמקומה יהיו שני מרכזי תחבורה בשתי נקודות שונות בעיר. אנחנו רוצים לדבר על המקום הזה ועל התנגדויות של התושבים אליו מיומו הראשון ועד עתה. אנחנו אומרים שלום וערב טוב לך, שולה קשת, חברת מועצת העיר. שלום, את גם יושבת ראש המטה לפינוי התחנה המרכזית, ושלום גם לך, מנכ״ל מגמה ירוקה, אלעד הוכמן. שלום. כי ממנגנו אנחנו תמיד נוהגים להתחיל עם מי שהופיע לכאן לאולפן, ולכן אנחנו מיד נהיה איתך שולה קשת. הבעיה הגדולה עם התחנה המרכזית החדשה, הבשורה הגדולה שהייתה בה והניפוץ שלה, נעוצה ב... למעשה, באוקטובר האחרון, שרת התחבורה מרב מיכאלי, יחד עם ראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, הכריזו, מפנים את התחנה המרכזית. התחנה המרכזית היא לא רק פיל לבן, כלומר, זה המפגע התחבורתי, סביבתי, זיהום האוויר, הגרוע ביותר במדינת ישראל כיום. כלומר, זה דבר שגורם לתחלואה מאוד מאוד גבוהה בקרב התושבים. זה כמובן, עבור משתמשי התחבורה הציבורית, זה סיוט. אמרו, סוף סוף, אחרי לחץ, שולה קשת פה מנהיגה את הלחץ הזה כבר 28 שנה, עם תושבים חזקים, אנחנו מצטרפים לתוך הדבר הזה, אמרו, אחרי הלחץ הזה, מפנים את התחנה. מה אנחנו רואים עכשיו? בערך שבועיים לפני פינוי התחנה, לפני הדדליין המוחלט, שהוא למעשה סוף החודש, הודעה של מיכאלי לניצבה, אוקיי? אותה חברה של קובי, של קובי מימון, שמחזיקה בהפעלת התחנה המרכזית, פתאום חולדאי תופס סיבוב, פרסה, מחליט, אני לא רוצה לפנות את התחנה. מרב מיכאלי עדיין, כשרת תחבורה, לא מממשת את סמכותה הבלעדית לבוא ולפנות אותה. למה? אנחנו לא יודעים. אנחנו רואים שהעירייה מתחילה כל הזמן לגמגם פתרונות או לגמגם תירוצים שונים. פעם אחת שמדובר במסוף פנורמה, המסוף החלופי שדיברת עליו, מדובר באתר טבע עירוני לכאורה, לא יקום ולא יהיה. האתר טבע העירוני הזה הוא למעשה סימון בתוך 70 דונם. חתמנו כל ארגוני, שורה של ארגוני הסביבה המובילים במדינת ישראל, שהאתר טבע העירוני הזה הוא לא רלוונטי ביחס לפינוי התחנה. יש חשיבות לפצות את האתר טבע העירוני הזה ולשים אותו בשולי, לפתח אותו בשולי המסוף החדש. המשרד להגנת הסביבה הודיע, אין חשיבות לאתר הטבע העירוני הזה, למעשה זה המצאה לחלוטין של, של מערכת התכנון העירונית של, של רון חולדאי. לא ברור מדוע הם עושים את זה. יותר מכך אני אגיד לך, עיריית תל אביב ביקשה, שלחה בקשה לשימוש חורג על אותו שטח, כדי להקים כבר את המסוף. וזה קרה לפני כמעט חצי שנה, ביולי השנה, עיריית תל אביב ביקשה כבר להקים את המסוף שם, לעשות שם את מסוף התחבורה החדש, המודרני, המחושמל, הפתוח, הלא מזהם, כל מה שאנחנו כל כך מייחלים אליו, ופתאום סיבוב מלא, והשרה מיכאלי לצערנו פשוט לא מדברת ולא מקדמת את הפתרונות. אנחנו יודעים שיש מגעים מאחורי הקלעים, אבל יש לנו יומיים בדיוק כדי שהדבר הזה סוף סוף, תושבי דרום תל אביב, וגם יומיים? משתמשי... למה יומיים? יומיים זה המסגרת, המסגרת החוזית שיש למשרד, למשרד התחבורה יחד עם חברת ניצבה. למעשה אחרי היומיים יש עדכון מחדש, עדכון אוטומטי של החוזה להפעלת התחנה המרכזית לעוד 5 שנים. ואז ניתקע עוד 5 שנים. לא, אנחנו לא ניתקע עוד 5 שנים, אנחנו ניתקע עוד 20 או 30 שנה, כי למעשה פתרונות הביניים של אותם מסופים קטנים יורד מהשולחן, כי מדובר בפתרונות ביניים, כדי להקל על נטל הזיהום והתחלואה הנוראי של תושבי דרום תל אביב, ושולה תדבר על זה, אני חושב, ביתר סט, ואנחנו נראה את התחנה, את המקום הכל כך כל כך קשה הזה, את המפגע החברתי הכל כך נוראי הזה, לעוד 20 ו-30 שנה. שולה קשת, מה קרה לשרת התחבורה מיכאלי? איך את מבינה את זה? טוב, קודם כל, לפני שנתחיל לדבר, חשוב לי להגיד שאני גם מנכ"לית תנועת אחותי, שמלווה את המאבק הזה כבר הרבה מאוד שנים. פשוט אני חייבת להגיד פה באופן חד משמעי, בעצם הסמכות... שולה יקרה, לצערנו, אנחנו שומעים אותך באיכות לא מיטבית, אנחנו נתקן איתך את איכות הקו ונחזור אלייך מיד. בינתיים אני אמשיך איתך, אלעד הוכמן.
אם באמת תוך יומיים העניין יסודר, לאן יגיעו האוטובוסים? תעשה לי סדר. אז אנחנו מדברים היום לא על שני מסופים חלופיים, אנחנו כן. מדברים על חלופה של ארבע מסופים קטנים יותר. Mm-hmm. למעשה אנחנו... זמניים. זמניים, אנחנו מדברים על כן. בין 10-12 שנה, זה טווח הזמנים. למעשה, עד שיתוכנן באופן קבוע, מה שאנחנו קוראים לו מהר בן צבי, המרכז התחבורתי המרכזי שאמור להיות מתוכנן. ולמה הוא לא יהיה מרכז זה של זיהום אוויר? המרכז הזה הולך להיות מרכז תעסוקתי, יחד עם מרכז תחבורתי מאוד גדול, שהולך לרכז רכבת כבדה חשמלית, מטרו חשמלי, רכבת קלה חשמלית, ואוטובוסים חשמליים. שיהיו אוטובוסים חשמליים. ולכן אנחנו, כשאנחנו מדברים על מהר בן צבי, על המרכז התחבורתי הגדול, שיהיה חזון למועד עוד 20-30 שנה, אנחנו מדברים על משהו שהוא ארוך טווח, אנחנו לא רואים אותו כפתרון ביניים. מסופי הביניים, הפתרונות שאנחנו מציגים, מסוף פנורמה, מסוף הלוחמים, מסוף החרש, ועוד שארית של אוטובוסים באזור התחנה המרכזית כיום, הם יהיו מעבר, המסופים החדשים, סלע המחלוקת, ולמעשה מסוף פנורמה, שם יהיו מסוף, מתוכנן מסוף חשמלי, שמיועד לאוטובוסים עירוניים חשמליים, ולכן נטל הזיהום האוויר יורד בצורה דרסטית, לא זו בלבד, אנחנו נוכל בפעם הראשונה בגוש דן להעביר 30% מהנפח התחבורה באזור של דרום תל אביב, נפח תחבורה שהיום הוא מבוסס על אורע וסולר, מזהמים קשים באזור של הנשימה של בני אדם, אנחנו נוכל להעביר אותם לאוטובוסים חשמליים, כלומר, זה פתרונות טובים ונכונים, ולמעשה יש לנו כן את המרחק מבתי התושבים של השכונה ש... כן. קרובה למסוף פנורמה, כן. ושם אנחנו כבר לא מדברים... לא הטעות שעשו בדרום תל אביב. בדיוק, שזה ממש בתוך הדבר. בתוך בתי התושבים. ופה אנחנו מדברים על למעלה מ-150 ו-200 מטר מרחק מבתי התושבים, ואנחנו מדברים כבר על מרחק שהוא מרחק בטוח יותר, על פי כל התקנות. אז אתה מעריך שבכלל הסיפור שמפיל כנראה את כל המערכת הסבוכה הזאת, זה פנורמה, זה מסוף פנורמה. זה כנראה... זה מה שעיריית תל אביב, בצורה מוזרה ותמועה לחלוטין, פתאום אומרת, נזכרת, אחרי שנחתמו חוזים עם משרד התחבורה, עם רשות מקרקעי ישראל, עם ניצבה, שהולך להיסגר התחנה המרכזית, עד למעשה הודעת הסיום עם החוזה עם ניצבה, ועד 2023, תיסגר לחלוטין התחנה המרכזית, פתאום עיריית תל אביב מגלה שיש לה בעיה משפטית בתוכנית בינוי העיר, ובגלל אותו אתר טבע עירוני. אנחנו אומרים, למעלה מיליוני שקלים הושקעו בתכנון החלופות האלה במהלך השנה האחרונה. טובי המתכננים במשרד התחבורה ובעיריית תל אביב כבר תכננו. יצאה בקשה לשימוש חורג על ידי עיריית תל אביב. כלומר, הם כבר סיכמו שהכל בסדר, אין בעיה משפטית, כן. ופתאום שבועיים לפני, אפלה ופלה, רון חולדאי, ראש עיריית תל אביב, שוכח שהתפקיד הבלעדי שלו זה לדאוג לרווחת התושבים שלו, וסוף סוף לעשות צדק עם מה ששולה והתושבים מנהיגים ומובילים כבר... ושרת התחבורה מיכאלי, שאמונה על האג'נדה הירוקה, ושמדברת על האג'נדה של צדק חברתי גם לתושבי דרום תל אביב. חד משמעי. זה מאוד מאוד משונה. רק לא הסברת לי בכל התרחיש המרתק הזה, מה הולך להיות בתחנה המרכזית עצמה? מה הולך להיות שם? את התכנון בתחנה המרכזית עצמה אנחנו עדיין לא יודעים. כנראה מה שאנחנו יודעים, שהולכים להיות שם זכויות בנייה מרחיקות לכת לקובי מימון, הוא הולך להרוויח, המרוויח הגדול זה חברת ניצבה ומימון. לבנייה של מגורים? לבנייה של מגורים. לגובה? לגובה, זה הדרך היחידה. אנחנו עדיין לא יודעים, כלומר, יש שם תהליכים שאנחנו גם אותם צריכים לשים בזכוכית המגדלת שלנו, ולצערי, אנחנו יודעים מה הפתרון. אנחנו יודעים שמשפטית הוא נכון. אנחנו רואים שלצערנו, בסופו של דבר, מרב מיכאלי, שרת התחבורה, משרד התחבורה, צריך לקחת את המושכות לידיים, להשתמש בכל הסמכויות העומדות לרשותה כשרה בממשלה הזו, להודיע על סיום החוזה עם ניצבה, כי אם לא, הכישלון הפוליטי הזה הולך להיות כישלון פוליטי מהדהד במשרד שהוא רצוף אתגרים שקשה מאוד יהיה לפתור אותם
בשנתיים, בשלוש או בארבע שנים הקרובות, במידה וה... כן, ולקח המון זמן להגיע למתווה הזה. אז אם אולי, אני מנסה להעלות פה איזה ניחוש, אם הבעיה היא מסוף פנורמה, ויצויר שההסכם יוצא לדרך, מפנים את התחנה המרכזית ומעבירים את זה לא לארבעה מסופים, אלא לשלושה, זה יניח את דעתכם? זה פתרון אפשרי? זאת אומרת, לוותר על מסוף פנורמה שהוא הבעייתי? למעשה, כשאנחנו מסתכלים, שוב, כשאנחנו מסתכלים על בראייה רחבה, אנחנו לא יכולים לוותר על אחד מהמסופים. אנחנו חייבים, בסופו של דבר, בראייה של תחבורה ציבורית. אנחנו, כמגמה ירוקה, כארגון שפועל 25 שנים בשטח, אנחנו מבינים שתחבורה ציבורית היא הפתרון גם להורדת הפליטות וזיהום האוויר, וגם בסופו של דבר לתנועה חופשית. אנחנו, רוב מדינת ישראל תקועה בפקק היום. אין אנשים שעובדים. רוב מדינת ישראל בפקק, והנה שולה חזרה מהפקק, אנחנו מיד נחזור אליך. שולה, שלום לך. שלום, שלום. או, עכשיו אפשר לשמוע אותך. אני מאוד סקרנית לשמוע אם יש לך איזה הסבר, עם נימוק מניח את הדעת שאת שומעת, בין אם ממשרד התחבורה ומשרת התחבורה, ובין אם מחולדאי. אין שום הסבר שמניח את הדעת, מדובר בעצם בקפריזות של רון חולדאי, ראש העירייה, שמן הסתם מאחורי זה יש כל מיני שיקולים שלא, שיקולים זרים שלא ידוע לנו. אני יכולה לומר שאפילו הצוות המקצועי בעירייה ואפילו הסגנים או חברות וחברי המועצה, אף אחד לא יודע כאילו מה עובר לאיש בראש, אף אחד לא יודע אם הוא כן רוצה לפנות, לא רוצה לפנות, רק אנחנו יודעות שהוא מערים קשיים. אבל אני... וזה באמת, זה באמת נמצא לפתחו או לפתחה של שרת התחבורה? מי האיש הקובע פה? למעשה לפתחה של שרת התחבורה, כיוון שהיא אמורה, היא זו שאמורה להודיע לחברת נצבה, שחוזה השכירות מסתיים בסוף 2023, לכן אני באה ואני אומרת, ואני קוראת מפה לשרת התחבורה מרב מיכאלי, אם יש גבר פה שמנסה לסכל את הצד ההיסטורי והכל כך חשוב, תדלגי עליו ותעשי את הצד הזה, במקום לחכות לרון חולדאי, הסמכות היא של שרת התחבורה, היא צריכה לעשות את הצד הזה, ואני בטוחה שאחר כך כולם יבואו אחריה, כולל רון חולדאי, שלא תהיה לו ברירה. התחנה הזאת חייבת, אוטובוסים חייבים להתפנות, זאת אומרת, מדובר באמת, אני קוראת לזה הצחנה המרכזית, כאילו, זה גם זיהום אוויר, האזור המזוהם ביותר בישראל, זיהום רעש, פשוט מוקד של סחר בסמים וסחר בנשים, זה לא, כאילו, זה באמת, הקורבנות הם כל כך רבים, כולל תושבות ותושבי דרום תל אביב, כולל כן, סוחרות... שאין בעצם שום חוצץ בין התושבים השכנים לתחנה המרכזית לבין התחנה המרכזית, זה ב... לא, תקשיבי, ממש בתוך הסלון שלהם. אם אני עומדת על מרפסת מול הוויאדוקט, אני מקל מטאטא, נוגעת בגשר, שדרכו נכנסים עשרות אלפים, עכשיו, שלא לדבר גם על הרעידות, את נמצאת בתחנה, הכל רועד שם מהאוטובוסים, ופשוט זה מזעזע, אני לא יודעת אפילו מה המצב היסודות שלה. ובחזון העתידי של עוד 30 שנה של מסוף חלופי שיהיה ידידותי, המפגעים האלה לא יהיו קיימים? רעידות עדיין יהיו קיימות? רעש עדיין יהיה קיים? לא, תשמעי, המדובר פה במבנה של שבע קומות, זאת אומרת, אני חושבת שעברנו שלושה עשורים, של תמותה גדולה, גבוהה מאוד, ומחלות קשות, ובאמת התעללות בדרום תל אביב, זה השפיע באופן קשה ביותר על הידרדרות כל דרום תל אביב, ואני באה ואני אומרת, שיקום דרום תל אביב מתחיל בפינוי התחנה, ומדובר כאילו בתכנון של, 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 של עוד שנתיים למסופים, מדובר במסופים מודרניים, כמו מסוף סבידור, למשל, אין שם רעידות, זה, לא, זה מחוץ לשכונות, פה זה פשוט, כאילו, האוטובוסים עוברים על המרפסות של הבניינים. הרי זה לא יעלה על הדעת, אנחנו ב-2021. כן. כאילו, איך יכול להיות שזאת התמונה או התחבורה הציבורית היום בישראל, ויש פה הזדמנות היסטורית, פשוט היסטורית, ומרב מיכאלי, כאילו... היא חייבת לעשות את זה, היא לא יכולה להפקיר אותנו. אנחנו באמת, אנחנו עומדים פה בצומת, שמסלול אחד זה לחיים, והמסלול השני זה למוות. מסלול אחד לחיים, מסלול משמעית. וואו.
שולה קשת, מהמטה לפינוי התחנה המרכזית, עם דברים נכוחים וצודקים, ופנייה, ואפילו תמיהה, מול משרד התחבורה ומול עיריית תל אביב. שולה קשת, תודה רבה. משפט סיכום שלך, אלעד הוכמן. למיכאלי יש את היכולת לעשות את הדבר הנכון ולעשות דבר היסטורי, תיקון היסטורי. אם היא תעשה את זה, אני חושב שאנחנו נראה מה היכולות שלה. אם היא לא תעשה את זה, אנחנו רואים כישלון פוליטי מהמהדהדים. כן, והוא יהיה ראשון, הוא יהיה ראשון מבין כל כך הרבה כישלונות במשרד כל כך קשה. אם היא לא תצליח לעשות את זה, אנחנו צפויים לבעיה קשה בדרכים ובתחבורה הציבורית. אלעד הוכמן, מגמה ירוקה, תודה. תודה רבה.